אני רוצה לעשות לכם סרטון של... אני קוראה לה סיפור של אביר. קוראים לספר סיפור של אביר. סיפור הובשת. סיפורו של אביר. לי היה אביר טוב לב, שמעולם לא עשה כל רע. כשכל חבריו נלחמו זה בזה, ליאו ישב וקרא. הוא היה חברותי ונחמד. לא כולם, אפילו זבובים לא אכל. וכשאמא ואבא אמרו, תלחם כבר, הוא לא הבין למה בכלל. כי הוא קורא ספרים. וללחם זה לא טוב. הוא לא רוצה להילחם, הוא אוהב לקרוא ספרים. אז ככה זה ליאו. היה. הנה. אני רוצה שתראו את הכל. די, בוא נעבור. בוקר אחד ההורים ביקשו לדבר על עניין ספרים. הם אמרו שלקרוא זה נפלא, ובכל זאת צריך לעשות עוד דברים. הם עשו הודעה ביומן יומי, הזדמנות לתפקיד מסוים. דרוש אביר לאילוף דרכון, אבל ליאו סירב כמובן. שטויות, יהיה לך כיף, הם אמרו. סוף סוף עניין של ממש, ואם הדרקון ישתולל, יש כאן חרב ומגן לגמרי חדש. אני אראה לכם. איך אני מראה לכם? תראי? תראו. אמרו מעבוד. ליאו ארז לא כריכים. למסע והמון ספרים כמובן. ובלי חשק עלה על הסוס שלו, נד, שהיה לו ידיד נאמן. הוא רכב לאיתו השמש, עלתה לו הרחיק, וכבר ההרעים הוא לא וכבר שעריים, ולפתע הבחין ביישום מפחיד, נוחת לעברו משמיים. היישום המוזר היה גוף של אריה עם כנפיים פרוסות של נשר. ליאו נהם וצעק, זה גריפין. הוא קרא עליו פעם בספר. בואי נראה לך. כאן, עמוד. בוא נלחם, היסו התקרב בו. נראה אותך נגדי. אני מוותר, ענה ליאו בשקט. זה יהיה לא הוגן בצידי. החרב שלי חדשה ונוססת, אז יש לי סיכוי מסוים. אבל הנה סיפור שנוכל לקרוא יחד. תראה, יש תמונות שלך כאן. אולי התלהב היסור. הוא אהב
את עצמו מאוד. אז ליאו הקריא לו את כל הסיפור. פעמיים, 3, עוד ועוד. כך זה שלך, אמר ליאו. הוא מהר לעלות על הסוס. תודה, קרא יסור בשמחה, והרכין את ראשו בנימוס. אין מה לעבוד. ליאו דהר שעות ארוכות בחום, ובלי לעט. לעט זה לנוח. אני צריך להראות. אם מישהו לא ראה את סוס, אז אני אראה. בסוס, והנה. לא קם בסוס חליה. לא ראיתם את זה, אבל זה כאילו מדי. אז קרא מחפר קצת. אם לא ראיתם, זה הבעיה שלכם. ובסוף נאסר לפיקניק קצר, לאן נחל נחמד ושקט. מי מעז לעלות על הגשר שלי? קרא דרקון רעב בגרמניה. רק אני, אל תדאג, מהר ליאו עושה חצי לחמניה. הטרול נהם לא תודה ושחק. אותך מתחשק לי לבלוס. לא כדאי, אמר ליאו, יש לי שריון, אתה לא תצליח ללוס. אבל רגע חכה, יש לי ספר נפלא, קצת סבלנות אם אפשר. יש בו שלם של עזים שמנמנים, ותראה, גם אתה מסויר. הטרול הסתקרן. זה נשמע מעניין. וכבר לא התחשק לו לטרוף. אז ליאו הקריא לו, הוא נודה. הוא שינה לסוף את הסוף. כך זה שלך, אמר ליאו. הוא מהר לעלות על הסוס. תודה ששמח הטרול הגדול, והרכין את ראשו בנימוס. לא המשיך ורחב כל היום. היה לו קשה וגם חם. לבסוף הגיע אל היערה, נטושה וריקה מאדם. הכל שם נשרף, הפחם התייבש, העצים ופרחי הגנה וגללי דרקונים. הזרמות רמות הסתיחו בכל פינה. תושבים פחדו, הסתדרו בבתים וקראו לעבר במחוך. זה אתה שרוצה לאלף את הדרקון, שיהיה לך בהצלחה. וגלילי דרקונים, ערמות רמות. עדיין לא סיימתי לקרוא את הספר. אז כרגיל מתי שבא לו. ליאו פנה ימינה ברחוב, וכמעט התנגש אף אל אף בדרקון
שנראה ישנוני, כאילו הוא קם רק עכשיו. בואו נראה ישנוני בכלל הדרכון הזה. הדרכון התבונן בזף עוד הביר מסבן. נו די, אל תדאג, ענה לו ליאור. לא באתי לריב בחיי. יש לי ספר עם מלא דרכונים. באמת, בלתי נשכח. אבל אם לא תדאג לנקות פה הכל, הוא יעשה את דרכו אל הפח. לא, אל תזרוק, דאג הדרכון. אנקה את הכל תוך שנייה. רק תדע שאני די גרוע בזה. הידיים שלי שמאליות. ליאור הושיט לו את החפירה והסביר איך אוספים ומגרפים. ותוך שווה העיר שתחילה הסוסו החליטו שהם מצטרפים. אם שכחתי לראות. עכשיו הסיפור התחנן הדרכון. נחרב העלו העשן. אז ליאור הקריא לו 6 פעמים. דרכונים הם די עקשנים. כך זה שלך, אמר ליאור. הוא מהר לעלות על הסוס. עוד תודה נשף הדרכון בשמחה, והרכין את ראשו בנימוס. וכולם. הם לא יודעים לעשות כולם דבר חוץ מלהרכין את ראשו בנימוס. חושבת. אני לא יודע במפרים, אני חושבת. גם נדבקו מליאור. כשליאור חזר הביתה, הוא זכה לתשואות של כבוד. אבא ואמא חיבקו ואמרו לו, גאים בך ליאור, מאוד. וכך ליאור הפך לגיבור מקומי. לקרבות הוא יותר לא יעשה, והוריו שהבינו מרשים לו לקרוא כמה ספרים שירצה. וזה הסוף. אמרתי שצפיתם.